טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. טוב שם משמן טוב. איזה שמן הוא טוב? שמן שנותן ריח טוב. זה המשמעות. פשוטה. טוב שם משמן טוב, מי שיש לו שם טוב, זה יותר טוב מאשר ריח טוב של שמן. למה? מפני שהשמן, הריח שלו הוא מוגבל. כמה? מטר, שתי מטר, שלוש מטר, חמש מטר, עשר מטר, כל הבית, כל השכונה, כמה? הוא מוגבל. אז כיוון שהשמן הוא מוגבל בריח, ולעומת זאת השם של האדם הוא לא מוגבל. האדם יכול להגיע עם השם הטוב שלו לחצות אוקיינוסים. בפרט היום, שם את התקשורת וכל הזה, אז אנחנו רואים את זה בפועל. ומה זה ביום המוות מיום היוולדו? ביום יום, יום שהאדם נולד, זה יום שמח. אבל אנחנו לא יודעים בדיוק מה יהיה עם אותו אדם. יש את היום שנולד בהיטלר, אמר שמו. גם כן, בהתחלה זה היה יום שמח. ככל שחלפו הימים, היום הזה הפך להיות יום יותר עצוב ממה שיכולנו לחשוב. ואילו, יום המוות זה הסוף של האדם, אתה כבר יודע בדיוק מה הוא עשה, את זה כבר אי אפשר לשנות. שימו לב טוב למה אני רוצה להגיד, לאן אני חותר. אני חותר לומר שביום שהאדם נולד, השמחה שבה הוא נולד, יכול להיות שהיא תתפוגג. יכול להיות, לא בטוח. אבל אם האדם השלים את ימיו בטוב, בשמחה, בנעימים, עשה את מה שצריך לעשות כאן בעולם, זה לא יתפוגג אף פעם. זה נשאר, זה יישאר קבוע. אז יום הלידה הוא דומה למה? הוא דומה לשמן טוב. יש לו ריח, אבל לאט לאט הריח הזה נגמר. ואילו יום המוות, אם האדם הזה עשה טוב בעולם הזה, זה יישאר לנצח. הוא נתפס בלב הבריאות לנצח וזהו. אבל יש פה נקודה שהיא חשובה מאוד מבחינת הקבלה. עד עכשיו דיברתי על המשט. מצאנו שהקדוש ברוך הוא הלך מהלך 500 שנה לקנות לו שם. אנחנו מדברים על שם טוב. טוב שם טוב, שם משמן טוב. איזה שם טוב? שם טוב הוא טוב משמן טוב. הקדוש ברוך הוא הלך לקנות לו שם. הוא הלך מהלך 500 שנה. כל משפט פה בעייתי. הוא הלך לקנות לו שם, הקדוש ברוך הוא צריך שם. הוא הלך 500 שנה. החסידות מסבירה שהקדוש ברוך הוא, 500 שנה זה 5 הספירות. חסד, גבורה, תפארת, נצח ועוד. 5 ספירות. כל ספירה, כדי לעבור מאחת אל השנייה, צריך 100 שנה. ברעיון. והוא הלך לקנות לו שם. בשביל מה הוא עשה את כל 10 הספירות? כדי להגיע לספירה האחרונה, שהיא ספירת השם, ספירת המלכות. ספירת המלכות יש לה איזשהן עוצמות רוחניות גבוהות ביותר, שבגללם הקדוש ברוך הוא הלך לקנות אותה, הוא רצה את ספירת המלכות. היסוד קפץ. היסוד קפץ, הוא בלוע בתוך המלכות פה. לא ניכנס לזה, זה ארוך בפני עצמו. אבל מה שאנחנו רוצים בשיעור הזה, זה דבר פשוט מאוד. שאלה אחת פשוטה. שלמה אומר לנו שטוב שם משמן טוב, איך קונים שם טוב? טוב. במילים קבליות, איך קונים שמן טוב? באמצעות ספירת המלכות. כי הקדוש ברוך הוא הלך לקנות לו שם. ומה זה לקנות לו שם? ספירת המלכות. איך? איך עושים את זה? כדי לדעת איך עושים את זה, אנחנו צריכים להתבונן בספירת המלכות, איך שהחסידות והקבלה מסבירים אותה, ומשם אנחנו נדע איזה שהם תובנות לאיך עושים שם טוב כאן בעולם הזה. אז אני רוצה לצאת אתכם למסע. מסע חשוב, אני חושב שהוא חשוב לכולנו. טוב שם משמן טוב, איך עושים שם טוב. אז מי זה מזכיר לנו כשאנחנו מדברים על שם טוב? מי זה מזכיר לנו? על שם טוב. אז באמת, באמת החסידות מתייחסת לזה שהבעל שם טוב הוא סמל של מי שהגיע לשם טוב. השאלה איך אולי נלך בדרכו של הבעל שם טוב? כולנו רוצים ללכת בדרכו. כולנו רוצים ללכת בדרכו. השאלה איך עושים את זה? איך נגיע למדרגה? טוב, יש מה שאנחנו יכולים, יש מה שאנחנו לא יכולים. השאלה איך
צועדים בכלל בעקבותיו של המנהיג הדגול הזה. אז אני רוצה לומר בפניכם נקודה שהיא מאוד מאוד יסודית, ניתן לפתח אותה לשיעור שלם, ואתם כבר יודעים שמדברים לפעמים בקוד, ואתם מרחיבים את הדבר בבחינת תן לחכם ויחכם עוד. שם טוב לא נוצר באמצעות אנשים כערכנו, אלא באמצעות אנשים הפחותים מאיתנו. השם טוב שלנו, החברים שלנו, בני הגיל שלנו, בני המזל שלנו, בני הכיתה שלנו, בני השכבה שלנו, השכנים שלנו, אף פעם לא מהם יצא לנו השם הטוב. למה? מפני שהקדוש ברוך הוא קבע שיש גם קנאה של שני אנשים שנמצאים בלב באותו מעמד. לעומת זאת, מי שיורד אל ההמונים, הוא יורד. כל אחד, יש אנשים שהם למעלה ממנו ויש אנשים שהם למטה ממנו. אם זה בממד הכלכלי, אם זה בממד הנפשי, אם זה בממד החברתי. אם הוא יורד לאנשים שנמצאים למטה ממנו, האדם הזה עושה לעצמו שם טוב. ואני אסביר מבחינה קבלית איך זה עובד. מדהים. ספירת המלכות. מדהים. היא, אני אסביר את זה גם אצל הבעל שם טוב, זה היה ככה. ספירת המלכות היא ספירה שעניינה לצלול למעמקי הים. שום ספירה לא יורדת כל כך למטה כמו ספירת המלכות. ספירת המלכות היא שונה, כי הספירות האחרות הן נותנות צעד אחד. זאת אומרת, החוכמה מקדמת את עצמה לקראת הבינה כדי לעזור לבינה להיוולד. הבינה מקדמת את עצמה לקראת הדעת כדי שהדעת תיוולד. וכן החסד, הגבורה, התפארת. המלכות יורדת למחוזות רחוקים מאוד, מאוד, מאוד. ומכיוון שהיא יורדת למחוזות רחוקים מאוד, לכן היא קיבלה את המלכות. מי מכתיר את האדם למנהיג? האם האנשים בני גילו, בני המעמד שלו, או פשוטי העם? כתוב מתלמידה יותר מכולם. מדוע? שהתלמידים הם המקבלים הכי גדולים שלך. הם המקבלים הכי גדולים שלך, הם המקדמים הכי גדולים שלך. קחו את הבעל שם טוב. מי שקראה איזה שהם ספרים שמספרים את התולדות של האדם הענק הזה, ידע שמבחינת האנשים בני הגיל שלו, בני כאילו המעמד שלו, החברים שלו, התלמידי חכמים וכן הלאה, היה להם עליו טענות. הם שלחו עליו הרבה חיצים, הם יצאו הרבה נגדו. אתם רואים איך שהדברים הללו פעלו, והוא נשאר עד היום בלבבות ההמונים כאיש שהוא עם שם טוב. מי עשה לו את השם הטוב אם לא ההמונים? לא יודע אם כולם יודעים עד כמה רבי נחמן מברסלב סבל מצדיקי דורו. עד כמה הוא סבל מצדיקי דורו. זאת אומרת, הוא הוחרם כמעט על ידי כל גדולי הצדיקים בדור שלו. כמעט כולם פה אחד, מי ששמר עליו שהוא לא יוחרם, זה היה בעל התניא. שהוא אמר, מי שנלחם בו נלחם בי, אני לא אתן לזה יד. אבל לא ייכנס כעת לשאלה מדוע הוא הוחרם, כי זו סוגיה ארוכה, יותר פילוסופית, היסטורית. למה באמת השם מאפשר? כאילו, דווקא לאנשים הכי גבוהים, לסבול את הרדיפות, זה הסדר בעולם. זה חלק מזה שהשטן הסכים שהם ירדו לעולם, שיהיו להם מנגדים, כי הוא פחד שהעוצמה הגדולה שלהם תגרום לסחיפת כל ההמונים וכולם יחזרו בתשובה ולא יישאר לו מה לעשות. אז הוא קיבל לרשות מהקדוש ברוך הוא להפריע להם. להפריע להם באמצעות מנגדים גדולים שהורידו מעוצמת השפעתם כדי שתישאר בחירה חופשית אצל האנשים. טוב, זו תשובה בסוגריים. מצריכה הרבה עיון, לא עכשיו הנושא שלה. אנחנו עושים את האחר אנחנו בשם הטוב. זה מדבר על דברים חיוביים. מי עשה לבעל שם טוב, לרבי נחמן מברסלב, את השם הטוב? מי עשה? ההמונים, האנשים הפשוטים. כאשר אתה יורד לאנשים הפשוטים, זה הפירוש שאתה הפכת להיות ספירת המלכות.
ספירת המלכות צוללת למים עמוקים, היא יורדת למחוזות רחוקים. כיוון שהיא יורדת למחוזות רחוקים ולמים עמוקים, אז היא מקבלת את המתנה הזו, היא הופכת להיות, היא מקבלת את ההנהגה. כי אתה לא יכול להנהיג אנשים שהם כערכך, הם לא יקבלו אותך אף פעם. אז כיוון שכך, ברגע שאתה יורד אל פשוטי העם, הם אלה שמרימים אותך והם אלה שמנהיגים אותך, אני רוצה לומר לכם, אל תחפשו את זה שם אצל הצדיקים, תחפשו את זה אצלכם. אתם מחפשים הרבה פעמים לקבל מחמאות מהאנשים שנמצאים איתכם בעבודה, אתם מחכים לשמוע איזה מילה טובה מהאנשים שהם בסדר הגודל שלכם, באותו מקום כמו שאתם, זו טעות. אל תחפשו מהם. אתם תקבלו את זה רק מהאנשים שהם למטה ממכם, שאתם מסייעים להם ועוזרים להם. זה הסדר הבריאה. מי שיגביע אתכם בעולם זה אותם האנשים שאתם תשפיעו להם, והם נמצאים במעמד מסוים למטה ממכם, והם זקוקים לנחמה שלכם, לפרוטה שלכם, לצלחת אוכל שלכם וכן הלאה. הם האנשים שבאמת מחזקים אתכם ונותנים לכם. אבל אז אתה לא יכול לדעת אם הם מחמיאים לך מתוך מקום נקי. לא, ממקום נקי. שהם רואים באמת את המעשה הטוב שלך. שהם מקבלים השראה, הם מקבלים כוח בתוכו. הם מקבלים ממך. הם מקבלים ממך. אלה אנשים שזקוקים. הם מקבלים בדיוק את הטוב שלך. הם ראו את הטוב שלך. הם קיבלו אותו והם שמחו לקבל אותו. ממש נכון. אתה שומע? זה המסלול. מי שיעשה את זה יצליח, ככה זה עובד. אני רוצה לספר לכם המחשה לעניין, שתי המחשות. הכרתי אדם, הוא כבר לא חי היום, אבל הכרתי אדם שהוא היה איש מאוד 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 טוב. כשאני אומר איש טוב, כמעט נדיר אם אנחנו נעביר בראש שלנו וננסה לדמיין אדם שלאף אחד אין לו הפתענות. שכולם מעריכים אותו, שכולם מעריצים אותו, אין לו שונאים. נדיר מאוד למצוא את זה בעולם, נדיר מאוד מאוד בחזקת מאוד. רצוי לראות אותו. והאדם הזה שאני מתאר לכם, היה בן אדם אהוב מאוד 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 מאוד. אני הכרתי אותו במשך כמה שנים, ותהיתי בליבי מה, ככה אני, מה לעשות? כשאני רואה משהו, אני מנסה לחפש לה, מאיפה זה בא? לנסות להכניס את זה, לנסות להכניס את זה במסגרת משהו של חשיבה עם שכל. זה שהוא טוב ראיתי, השאלה איך זה עובד. ניסיתי לראות מה הנקודה שעשתה אותו מיוחד. חיפשתי וחיפשתי וחיפשתי. אספר לכם סיפור. שראיתי איך שהוא מתנהג באיזשהו מצב, ומתוך הסיטואציה הזאת למדתי הרבה מאוד על האישיות שלו ועל ה... שאני חושב שזה העניין, שזה הנקודה שלו, מה היה מיוחד אצלו. מדובר באדם שהוא דתי, חרדי, וילדים קטנים בבתי ספר, בתלמודי תורה, מגיל קטן, לומדים פרשת השבוע. הוא היה אדם חביב, נחמד. ילדים אהבו לבוא אליו ולהגיד להם איזה שהם הגיגים, להגיד לו איזה שהם הגיגים שהם חשבו או שהם למדו על פרשת שבוע. אז אני זוכר שבת אחת מגיע אליו ילד, מגיע אליו הבית, אני אז הייתי אצלו בבית, מגיע אליו הבית הילד בשבת, דופק על דלת, הדלת שלו הייתה פתוחה, הוא היה אדם טוב, אבל גם אנשים טובים יש הרבה פעמים שונאים. דופק על הילד ואומר לו, הרב, אני רוצה לומר לך איזשהו פירוש, פירוש אומרים וורט, ככה אומרים את זה. אני רוצה להגיד לך וורט על פרשת השבוע. אז הרב קיבל אותו וזהו בפנים יפות, ואמר לו, בבקשה, בשמחה, אני רוצה לשמוע אותך. הילד אמר מה שאמר, אני אגיד לכם, אני לא התרגשתי כל כך ממה שהוא אמר, לא היה כל כך על רמה. אחרי שהוא סיים, הרב אומר לו, תשמע, אני נותן לך בחירה, אתה כל כך שימחת אותי, מה אתה רוצה? כוס קולה, קר, זה יום חם, או פרוסת עוגה, או שגם אני אגיד לך וורט בפרשת שבוע.
קל לצחוק. עכשיו הילד, אני ראיתי את הילד, הסתכלתי על העיניים שלו, אני ראיתי שהוא רוצה את השניים הראשונים. בטוח. אבל לא נעים לו. מבין עניין. לא נעים, אז הוא שתק, פשוט שתק. אז הרב אמר לו, אני רואה שאתה רוצה את הוורט. כיוון שאתה רוצה את הוורט, מגיע לך את שלושה. אז פה, אני ראיתי פה בן הזהב, פעם ראשונה, זאת אומרת שתמיד ידעתי שהוא אדם טוב, אבל פה ראיתי את העוצמה שלו להבין את הנפש של האדם השני, ולחדור לתוך ה... מה שמפריע לו, וגם לפתור את זה בצורה אלגנטית, בצורה יפה. סיפרתי את הסיפור הזה לחבר, אמר לי, ואני עכשיו אני אספר לך מה אני ראיתי אצלו פעם. אותו חבר משמש כמורה בבית ספר, בית ספר דתי. יש לו ילדים, לא בית ספר, זאת לפני בית ספר, ממש כיתה קדם, מה שנקרא מכינה לבית ספר. ילדים בני 4-5, הוא מלמד אותם גם כן פרשת שבוע. אבל אני קטנים, לומדים קריאה. אז הוא אומר, הוא עבר ליד בית הספר, ביקשתי ממנו, בוא תיכנס לכיתה שלי, תעשה לילדים שלי בחינה. אז הוא אומר ככה, הוא נכנס, ושאלתי ילדים, ילדים יקרים, מי יוכל להגיד לי באיזה אות מתחילה התורה, אם למדו פרשת בראשית, באיזה אות מתחילה התורה, והם כבר היו בתהליכים של קריאה מתקדמים, אז הם היו עבורים לדעת. אז הם כולם צעקו האות א', על המקום הוא אומר להם, יפה מאוד, עשרת הדיברות באמת מתחילות באות א', אנוכי השם אלוקיך, יפה מאוד, אבל אני רוצה שתגידו לי, פרשת בראשית, באיזה אות מתחילה? אז כולם צעקו ב'. בחצי תשובה נתן להם. הוא קלט איפה שקשה להם, וזה, הוא לא רוצה להשאיר אותם כאלה שלא יודעים, שלא מבינים. עכשיו תראו, תשימו לב, גם כמה שאנחנו אנשים שאוהבים ילדים וזה, אני לא בטוח שהיינו עולים על זה בזמן הנכון, ברגע הנכון ובשנייה אחת. העוצמה לרדת אל הקטן ממך, בהבנה מלאה ובתשומת לב מלאה, זה לדעתי, אם תרצו תחלקו, אבל אני בכל זאת מחפש, זה לדעתי מה שעשה אצלו שכולם יאהבו אותו. משום שכדי שיאהבו אותך כולם, אתה צריך להיות ספירת המלכות. ספירת המלכות, לעשות לעצמך שם טוב. הלך הקדוש ברוך הוא לעשות לו שם, אומר הרבי הרייץ בספר המאמרים תפרי צדיק חן, מה זה לעשות לו שם? הוא הלך לעשות לעצמו, הוא חיפש את ספירת המלכות. ומלכות זה לרדת לנמוכים. אם אתה יורד לנמוכים, אתה מקבל שם טוב גם אצל הגבוהים. בלי שהם ישימו לב, הם מרכינים ראש אליך. אפילו שלכתחילה הם היו צריכים למתוח עליך ביקורת, בגלל הקנאה שנמצאת בתוכה. זה כלל, אני חושב שתיקחו אותו. לחיי היום יום שלכם, תראו עד כמה הוא מרומם את הנפש ועד כמה הוא פותר גם כן בעיות עם האנשים הגדולים שנראים לנו גדולים. לא מפרגנים. שלא מפרגנים לנו. גם הם בסופו של דבר מכניעים ראש. כן. אומרים, בר יוחאי נמשכת אשריך, שמן ששון מחבריך. כלומר, בזכות החברים שלו, השמן הזה, שבדרך כלל שמן זה משהו שנמשכים ממנו, משהו טוב. אבל אני אספר לך, היא בעצם שואלת שאלה, אני מבין. אני גם מקשרת את זה לשמן, אני מכירה את הפירוש הזה עם השמן, שאומרים ששמן טוב הוא 300 שנה מחזיק, ו... ושם טוב, הנה, אנחנו יכולים לקחת את בר יוחאי, כמה... או כל מיני צדיקים גדולים ש... במסכת אבות, יפה, במסכת אבות אנחנו אומרים
כל שרוח המקום נוחה אמנו, רוח הבריות נוחה אמנו. בריות, מה הן? נשים. איזה רמה? נמוכה בדרך כלל. בדרך כלל בקבלה כשאומרים בריות, הכוונה לאנשים שכל המעלה שלהם זה שאלוקים ברא אותם. הכי נמוכה. גם רמה הכי נמוכה. מי שרוח הבריות נוחה ממנו, אז רוח המקום נוחה ממנו. לא אומרים מי שרוח הצדיקים נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. כי באמת שהצדיקים יהיה דעתם נוחה ממך, זה לא פשוט. לא פשוט. שהאנשים בעלי אגו מנופח, לא צדיקים, אבל אגו מנופח, דעתם תהיה נוחה ממך, זה לא פשוט. אבל אם הבריות, פשוטים, נוחה ממך בשביל הקדוש ברוך הוא זה מספיק, אז אתה איתי, אתה עושה. זה כלל פשוט. זה כתוב במדרש רבה וקהלת על הפסוק שלנו. הפסוק שלנו זה פסוק ז', אין לכם דפים. לדאבוני הרב, פרק ז', פסוק הראשון. המדרש רבה על זה, קהלת רבה. הרב, אבל יכול להיות שיש עוד משהו מרקע שהרב קוק אמר במשפט, צדיקים הטהורים אינם קובלים על הבערות, אלא מוסיפים חוכמה, אינם קובלים על הכפירה. תמיד מה שהם מוסיפים, מוסיפים. מי שמוסיף לא קובל, אז תמיד בסופו של דבר. אני רוצה לתת טיפ, איך גם אנחנו, שאנחנו לא צדיקים, אנחנו עדיין יכולים. יכולים להגיע למצב כזה שיהיה לנו שם טוב. בינתיים. בואו נעבור לנקודה שנייה. בני אדם שונאים שוויצרים וגאוותנים. אולי תאמרו לי מדוע. למה אנשים, גם אנשים גאוותנים, שונאים גאוותנים? זה משקף להם אותם. זה תשובה לגאוותנים, ומה תשובה לענבים? מדוע אנשים לא אוהבים שוויצרים? הוא מרגיש כאילו שבאיזשהו מקום, לידו אני כלום. כאילו שוויצר מראה כאילו יותר גבוה, הוא יותר טוב. השוויצר כשהוא מראה כאילו יותר גבוה, השוויצר כשהוא מציג את עצמו, כאילו הוא מציג את עצמו שהוא יותר טוב. כן, מה אכפת לך? מה אכפת לך? הקדוש ברוך הוא לא אוהב. את צודקת, נכון מאוד. למה הקדוש ברוך הוא לא אוהב? גם דוד המלך כותב על זה. נכון, למה? כי הוא מקטין. אתם צודקים 100%, למה? התשובה בתומר דבורה, למה? כי אם אתה גאוותן, אני אתה גאוותן, עלו יותר ממך, הוא יותר ממך, בגד העם במחתים. הוא צדיק ממך, למה? הוא שוב ובשוגע, אתה מבין את זה? שתלחל על שאלה, אתה שונא אותם. צריך לחשוב, אבל למה? הקדוש ברוך הוא לא אוהב את הגאוותן. הוא מקטין את זה. בגלל שהגאוותן מחזיק מעצמו. והקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה מחזיק מעצמך, אתה לא צריך אותי. אתה מסתדר לבד. אז הקדוש ברוך הוא והקדוש ברוך הוא לא יכולים לחיות ביחד. מסתדר לבד. בתוך כל אחד ואחת מאיתנו יש הקדוש ברוך הוא קטן. חלק אלוקה ממעל ממש. גם אנחנו, יש לנו צלם ודמות של הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו רואים בן אדם גאוותן, בעצם מה הוא אומר לנו? אני לא צריך אותך. לא צריך. מסדר לבד. לכן אם אני הייתי מדרג את הגאווה בדרגות, יש אדם שאומר, אני לא צריך אף אחד, אני יכול לבד, לא צריך אף אחד, ויש לך בן אדם שהוא שוויצר על אחרים, אבל הוא לא אומר שהוא לא צריך אותם. מי יותר גרוע? איך? שהוא שוויצר על אחרים, אבל? אבל הוא לא אומר שהוא לא צריך אותם. לא, מי יותר גרוע? הראשון. הראשון הוא הגאוותן האמיתי, הקלאסי. מכיוון שהוא אומר שהוא לא צריך אף אחד, הוא לא צריך אף אחד, זה הגאוותן שהקדוש ברוך אומר, אני לא צריך אותו גם, אני לא אעזור לו, לא יהיה איתו, איך אומרים, לא ישתדל להשפיע עליו וכן הלאה. אוקיי, למה אנשים אוהבים בני אדם ענוותנים? קל איתם, קל לתקשר איתם, מרגישים בבית. למה לאנשים ענבים אנחנו מוכנים לתת אפילו כבוד? למה לגאוותנים אנחנו משאירים את הכבוד בכיסים, אנחנו משאירים את הכבוד בכיסים ולא מעוניינים לעזור להם, לא מעוניינים, לא,
על הפרינציפ לא מגיע לו, לא ייתן. כי אתה לא צריך... השוויצרית הזאת לא תקבל. הם ממילא, הם ממילא מרגישים למעלה. הם מקטינים. האגף נותן לך מקום. נותן לך מקום להיכנס. האגף לא נותן לך מקום להיכנס. האדם בתוך תוכו, בתוך תוכו יש בו אלוקים. כן. בתוך תוכו כל אדם שונא אליליות. יש אלוקים אחד, לא שניים. אל אחד יש. הגאוותן צועק לאליליות. אני. אנחנו בתוך תוכנו מוכנים לשים את כל הלב שלנו ואת כל הכסף שלנו ואת כל הנשמה שלנו למישהו, שישים אותו בראש, או בתנאי שהוא לא יהיה אליל. הוא לא ירגיש אליל בגלל הכבוד שנתנו. אם הוא יתבלבל כתוצאה מהכבוד שאנחנו נתנו לו, אנחנו לא רוצים לכבד אותו ולהרים אותו ולבחור בו. אם אנחנו נותנים לכם עכשיו בחירות, את מי תבחרו לתפקיד טוב? את האדם החכם, הנבון, אבל הצנוע והענב. למה לא תבחרו את האדם החכם, הנבון והגאוותן? למה? בגלל שהגאוותן, הוא עושה כאילו יש פה עוד אלוקים. הוא הסגן שלו. מקטין. אז מכיוון שהוא מקטין את האלוקים, הנפש שלנו סולדת מזה. הענבתן, בואו תיקחו דוגמה. דוגמה, אני אתן לכם, פעם היה מלאכים, היום אין מלאכים. המלך יש לו כתר על הראש. עומד לידו משרת שמנפנף עליו במניפה. המלך עייף, הוא רוצה לשים את הראש על הכרית, הוא מרים את הכתר, הוא מתחיל לחשוב איפה הוא שם אותו עכשיו. יש לו אפשרות לתלות אותו על הקולב, יש לו אפשרות לשים אותו על הראש של המשרת שלו. על מי הוא ישים את הכתר? הקולב. למה על הקולב? למה לא על הראש של המשרת? הוא לא רוצה לדבר ראש, אתה ראו מראש. אגבתן. אין שני מלאכים מכתר אחד. אתם אומרים יפה. אין שני מלאכים מכתר אחד. הקולב אף פעם לא יחשוב שהוא מלך. אבל המשרת עלול לחשוב מחשבה זרה, כאילו מלך. את זה אנחנו לא מוכן לתת לו משהו. זה לא. אבל יש גם עוד דבר, זה כאילו אתה משפיל אותו, אתה משתמש בו כמו קולב. לא. טוב, אני רציתי אבל להעביר מסר... אבל אני חשבתי כמוה, שזה מעליב, יכול להעליב אותו, כאילו מה הוא עושה לזה, מה הוא עולה? אני אגיד לכם מה הבעיה שלכם, במחילה, אני רק... למה אתם חיים בעולם דמוקרטי, ואתם לא יודעים מה זה מלך בכלל? זה לא המיים שלו. אין לכם מושג מה זה מלך. נכון. מלך, בימים ההם, זה היה, מה זה, דיקטטור קטן עליו. כאילו, הוא הכל, הוא בקצה מילה שלו הורג אנשים בגרוש. המעליב, לא מעליב, לא תפס אצלו מקום. אדם שהיה צריך לעבוד בימי התנ"ך, אדם שהיה הולך לעבוד אצל מלך, והיה צריך לרוץ לפני המרכבה שלו, היה עובר איזשהו ניתוח פנימי כדי שיוכל לרוץ, זה היה ניתוח שמוריד לו עברים פנימיים כדי שיוכל לרוץ. האנשים היו כמו חפצים של המלך. אז לכן הפירוש שאתם אומרים הוא מתאים יותר לעולם המודרני. לא, בגלל שדיברת בחלק הראשון על איך להגן על החלשים, אז ישר המקום הזה לקחת אותנו... נכון, אני מבין, אבל סתם, אני לוקח את הדוגמה של מלך אמיתי. מלך אמיתי לא ישים את הכתר שלו על הראש של המשרת, כי המשרת עלול לחשוב שיש כאן משהו. אבל הקולב הוא דומם. הוא לא יכול לחשוב כלום. הוא לא מהווה איום. אז הוא יכול לשים עליו את הקולב. אני רוצה להגיד לכם שאנחנו כולנו מלאכים בפנים. וכשאנחנו בוחרים במישהו, מפרגנים למישהו, מעניקים למישהו, אנחנו מרגישים כאילו לקחנו את הכתר מלכות שלנו והענקנו לו. למי אנחנו מוכנים להעניק את הכתר מלכות? לקולב, לדומם, למישהו פשוט, ענבתן, שגם אחרי שאני אשים עליו את הכתר, הוא לא יעוף על עצמו. ואילו כאשר אנחנו צריכים לשים את הכתר הזה על בן אדם ש... איך אומרים? הוא כבר עכשיו טווס. לך תשים עליו עכשיו כתר, אוי ואבוי מה שיהיה לנו אותו. אז אנחנו, אתה יודע מה, לא, רק, אתה יודע מה, תבחר את מי שאתה רוצה, אפילו מי שלא מתאים, אבל רק לא את הפגר הזה, אני לא רוצה אותו בראש. בשום פנים ואופן לא רוצה אותו בראש. זה בדיוק המהות של ספירת המלכות. חסד לא קיבלה את המלוכה על הראש שלה, גבורה לא קיבלה את המלוכה על הראש שלה, תפארת לא קיבלה את המלוכה על הראש שלה, המלכות קיבלה. מדוע? כי המלכות במהותה צועקת, אני עין ואפס, אני כלום.
אז אמרו, את כלום? בבקשה, הנה הכתר. כמו הר סיני, כמו הר סיני. בעזרת השם נגיע לזה, אבל זה לא הנושא של השיעור. מה שהרגליה עודות... היא יורדת, כשהתחלתי את השיעור, זה כבר הנושא, הנקודה... אני עכשיו בנקודה השנייה, בנקודה הראשונה דיברתי שהיא צוללת, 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 עד אפילו מקום המוות היא צוללת. זה מלכות. זה הפירוש שהיא יורדת עד הנמוכים. ביטול, ביטול. זה קשור לפעם, לסעיף הראשון שלמדנו. עכשיו אני בסעיף השני. הסיבה שהאנשים... אומרים על בני אדם מסוימים ומחזיקים מהם שיש להם שם טוב, זה בגלל שהם מלכות, מפני שהם שפלים, מפני שהם עם הראש למטה. אז האנשים עם הראש למטה יש להם שם טוב. אדם שיש לו אף למעלה, אין לו שם טוב. אז למה לפעמים רואים שהאלוקים עוזר לאנשים האלה עם אף למעלה? טוב מאוד, שאלה מצוינת, לא לשיעור הזה. מדוע דרך רשעים צלחה? מצוין, שאלה נהדרת. שאל אותה משה רבנו, שאל אותה ירמיהו הנביא, שאלה נהדרת. אבל אני עכשיו רוצה לדבר עלייך ועליי. איך אנחנו עושים שם טוב? מה אכפת לי עכשיו מהרשעים שילכו לאן שהם רוצים? זה לא הנושא שלנו היום, לא לדבר עליהם. אצל ילדים זה לא עובד ככה, אצל ילדים זה לא עובד ככה. ילדים זה לא עובד, נכון. עכשיו, אם אנחנו רוצים להתבונן עכשיו במלכות הזאת, על מי שמים את הכתר? על מישהו הנבטן. עכשיו, אני אומר משהו, אני רק מבקש ממכם, כמו תמיד אני מבקש, ואתם, איך אומרים, מקבלים את הבקשה שלי בסבר פנים יפות. אני רוצה להעיר משהו שהוא קשור קצת למשהו שהוא קשור קצת, קצת, קצת לפוליטיקה, אבל אני לא אדבר פוליטיקה, אני רק רוצה להעביר איזשהו מסר שימחיש לנו את העניין. לפעמים רוצים למנות מישהו בתפקיד חשוב, אבל אותו מישהו מדבר על זה, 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 ואז באים ואומרים לו, לא, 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 אי אפשר למנות אותך, אתה לא בסדר. אז הוא אומר, לא, תשמעו, מה שדיברתי אז, דיברתי כאדם פרטי. כשאני אהיה בתפקיד ממלכתי, אני כבר לא אדבר ככה. לפי הנוסחה שאנחנו לומדים עכשיו, מהי מלכות, ועל מי אנחנו כבני אדם אוהבים לשים את הכתר, אתה צריך להיזהר פה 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 הרבה לפני ששמו עליך את הכתר. זה לא ייתכן שתבוא ותגיד, עד שלא נתמניתי, לא הייתי ממלכתי, יכלתי לדבר מה שאני רוצה. עכשיו שהתמניתי, אני אהפוך להיות ממלכתי, אני לא אדבר מה שאני רוצה. זה לא עובד ככה. מבחינה קבלית, כדי שהאדם ישימו כתר על ראשו, זה מתחיל הרבה קודם. במילים אחרות, מלך, מנהיג, הוא מנהיג מהתחלת הדרך, גם כשאין לידו אפילו אדם אחד שמונהג על ידו. זה לא שפתאום שמים עליך כתר ואתה היית אפס מאופס קודם, טמבל, חוסר יחסיות עם הזולת בצורה, ופתאום אתה הפכת להיות מוצלח. לא, זה לא עובד ככה. זה עובד כאשר את, כיוון שהיית בן אדם כזה שכולם מסביב הרגישו שאתה כנוע ואתה שפל ברך ואתה נעים הליכות ואתה שומר את הפה שלך ואתה אדם שמקבל את כולם בסבר פנים יפות, אז שאנחנו מחפשים פתאום מישהו לתפקיד ייצוגי חשוב, אז אנחנו נגיד, אוי, הנה הכתר, אנחנו נותנים לך, אנחנו סומכים עליך, אנחנו יודעים שאתה בן אדם שלא תעוף על עצמך. אבל אם עפת על עצמך אתמול, ושלשום, ולפני שלשום, מה יגרום פתאום שזה לא יקרה אחרי שיתנו עליך את התפקיד? זה מאוד נקודה חשובה שאנחנו, בתור בני אדם, אמורים לתפוס אותה גם ביחסים הקטנים שלנו בין בני אדם. כשאתה רוצה, נותנים צ'אנס לכולם, אבל במנהיגות זה מאוד עדין. המנהיג צריך להיות כזה עוד לפני שהוא היה מנהיג. ואז שמים עליו את הכתר, הוא צריך להיות קוליו, מקלה, עוד לפני ששמו עליו את הזה. אז זה יעבוד טוב. זה לא סותר את התפיסה שלנו כעם, כחברה, שברגע שאנחנו באמת ככה, פנינו נסועות מאוד לרצות מנהיג, והוא... נתפס אצלנו כמישהו בחריזמה שיודע לשאת דברים, ויש לו, הוא גם נראה משהו בבבואה שלו, בפיזיות שלו, משדר עוצמה וביטחון. השאלה אם אנחנו יכולים לדעת, אם זה סותר, כי... בכלל, לא, הוא יכול להיות גם
גם הרי זה צנוע וגם עם עוצמות וגם יכולת להעביר מסרים ולגעת בלבבות ובאותה נשימה להתאפס כמישהו שהוא ענב. ואני רוצה להגיד לכם שמי שלמד, למדה היסטוריה יכול למצוא מנהיגים כאלה, לא מלפני 500 שנה, לפני 100 שנה, 150 שנה, מנהיגים כאלה שגם היו מוכשרים וגם העם אהב אותם. וזה התחיל, זה התחיל מזה שהעם אהב אותם. פשוט היו אהובים. אז זה לא סותר. זה מתחיל, זה לא, אנחנו אומרים, אנחנו הרגילו אותנו, וזה באמת חשוב שנדע את זה. אני קורא לזה הסתרא אחרא. הסתרא אחרא בעולם הרגילה אותנו לחשוב שהרע הוא המוצלח, והדורך על אחרים עולה, וכל מיני כאלה משפטים שהם פשוט לא נכונים. הסדר איך שאלוקים ברא את העולם זה שהאדם שצועד ביושר, כי אלוקים עשה את האדם ישר, הוא בסוף מצליח לעקוף את כל המכשולים ולהגיע לכל המעמדות ולכל מה שהוא צריך להגיע. אבל אנחנו צריכים... זה גם במציאות. גם במציאות הרבה פעמים, יש ויש, תראי, יש ויש, העולם הזה עולם השקר. אבל אפשר להגיע גם כאשר אתה הולך בדרך הצדק, בדרך היושר. לפי זה ענבה. הוא רצוי. ענבה דווקא, מתי מתבטא, שאדם הוא טמבל וזה, ענב זה לא חוכמה. חוכמה להיות מוכשר וחזק וכזמתי, ולא ענב. כן, אבל יש... זה החוכמה, זה החוכמה, עד השאלה, באמת האדם, אדם מה שנקרא בלי כישרונות, בלי כלום, אתה ענב, זה לא... צריך להיות משהו, והכל זה לא תנאה, זה חוכמה. תכונות אופיות בתוך כל זה. תכונת המנהיגות לפי היהדות, תכונת המנהיגות האמיתית, היא שהאדם יודע את ערך עצמו, אין שום ספק שהוא יודע את ערך עצמו, אבל הוא לא מתרגש מעצמו. הוא יודע שזה תפקיד, הוא יודע שצריך להעביר את זה, וגם היחס שלו אל האנשים הוא בהתאם. ברגע שהיחס שלו אל האנשים הוא יחס מתנשא, אז הוא מלכתחילה נתן לעצמו תעודת חוסר מנהיג. ואז גם אם הוא נבחר, רואים בן אדם שהולך לפי, איך אומרים, הוא יכול להיות חכם, אבל הוא לא מנהיג. יש לו אפשרות אולי לקבל החלטות, אבל מה שעומד מאחוריו זה מה שמשתלם לי ומה שכדאי לי, ואיך אני שורד על הכיסא, ואנחנו מרגישים את זה. זה לא דבר, חשים את זה עליו, כן. שהורה חייב להיות ענב, לפי מה שאתה... ודאי שהורה, חייב להיות ענב. אתה חייב להיות ענב. נכון, כן. כי אחרת אתה לא תוכל להיות... אני אתן עוד הערה אחת, ובזה אנחנו מפסיקים את השיחות, כדי שנתקדם על... לפעמים זה הולך ככה, שיחה, ובדי פעם נותנים קצת לדבר, אבל אם הדיבורים עוברים את השיחה, אז אנחנו כבר... כן. אני שואל, בנקודה הזאת של האדם שעל היטלר, מה הגדולה שלו כל כך? לא, הוא היה מנהיג. הוא היה מנהיג והוא היה שחק את ההמונים והכל. מה הייתה התכונה ה... טוב, אתה נעשה לשיעור בפני עצמו. כן, הלאה. טוב, אומרים שלא עושה לי פרנס על הציבור, אלא אם כן יש שבחורה קופת שרצים. איך זה מסתדר? מסתדר יופי, שאדם שאין לו קופת שרצים, הוא מרגיש מעולה מהאחרים, הוא לא יכול להתחבר איתם. נכון. זה חלק מהענבה שלו. אדם שהוא צדיק, לא מתחבר עם רשעים. זה טבע, לכן הוא צריך להיות לפחות בעל תשובה, לפחות אדם שהיה וחזר בתשובה. הוא צריך להרגיש על מה מדובר, כי אחרת איך הוא יתחבר אל העם? אם הוא לא יודע על מה מדובר, איך הוא יתחבר אל העם? הוא צריך להיות שם, להרגיש. טוב, התקדמנו, חבר'ה. יש... אני רוצה לחשוף עוד... איך אומרים? עוד... מחקר שעשיתי. על עוד בן אדם אחד. כשאני רואה אנשים מעניינים, אני לא מחכה שהם ימותו כדי לעשות עליהם אחרי ימות קדושים אמור. אני רוצה ללמוד מהם בחיים. יש אדם שהוא חי איתנו היום, אדם דווקא לא כזה מבוגר, להיות קרוב ל-45-50 כזה, וכל המילים שמדברים, אתם יודעים שמדברים הרבה על זה שאנחנו נמצאים במשבר חינוך. משבר במשבר נוער, משבר חינוך. הנוער לא מקבל ועושים מה שהם רוצים, יש פער הדורות, כל מיני מילים יפות שמדברים עליהם. הכל טוב ויפה עד שהגעתי לאותו אדם. הוא חי עם הנוער שלנו, עם הצעירים שלנו, עם כל הקשיים שלהם, אוהבים אותו אהבת נפש, מילה שהוא אומר עושים, מעריכים אותו ומקבלים אותו, והכל יופי ושופי. איך זה עובד? דתי. דתי. דתי.
לא למה עולם הישיבות, אבל לא משנה, זה אדם. שאלתי אותו, איך זה עובד לך? מה אתה עושה שכל כך אתה אהוב? תראה, אף אחד בישיבה לא אהוב כמוך. המילה שלך זה מילה, התלמידים ש... אתה אומר להם אפילו דברים שהם נגדם, הם מורידים ראש ומקבלים. זה נדיר בדור שלנו. ילדים שבאו מבתים שונים, ממגזרים שונים, מעולמות שונים. איך זה, איך אתה... אז הוא חייך, חיוך מבויש, הוא אמר לי שהוא לא יודע. הוא לא יודע. אז אני לא התייאשתי, באותה תקופה היה לי איזושהי שיחה עם המנהל של המוסד. אמרתי לו, תגיד, המורה הזה, הוא לא יוצא דופן בין כל המורה יוצא דופן. התלמידים אוהבים אותו, ואל תחשוב שהוא טוב אליהם. אמר לי במפורש, הוא עומד על שלו. אז אמרתי לו, אז אולי זה בגלל שהוא עומד על שלו. אומר לי המנהל, לא, גם המורה ההוא עומד על שלו, והתלמידים שונאים אותו. אז מה קורה פה? אמרתי לו, אולי הוא אומר שהוא לא יודע, אולי אתה יכול להגיד לי. הוא אומר לי, תשמע, אני לא יודע תשובה של 100%, אבל אני חושב של קצה חוט יש לי להגיד לך. תעשה עם זה מה שאתה רוצה. אני אספר לך סיפור, אתה תעשה עם הסיפור. אני לא יודע לחבר את הקצוות של הסיפור, לא יודע. אבל תעשה עם הסיפור מה שאתה חושב. אז הוא סיפר לי כזה סיפור. הוא אומר לי, לפני זמן, נקעת שנתיים, שלוש, לפני זמן, בא אליי המחנך הזה, הוא היה ראש ישיבה, אחראי גם על התשלום של המורים, הוא בא אליי וביקש ממני להוריד לו משכרו, להוריד מהמשכורת שלו. שאלתי אותו למה, הוא אמר לי, אתמול, זה היה איזה יום העצמאות או משהו, אני לא יודע מה, והיה איזשהו על הכביש ליד הישיבה, עברו שם הרבה מכוניות צבאיות ברעש גדול ומסעיות עם נגמשים ולא יודע משהו מעניין מאוד, כל התלמידים קמו ורצו לחלונות. באותו היום המורה הזה הוא היה אחראי על התלמידים שיושבים באולם ולומדים. הוא עמד בפינה, הסתכל עליהם, במשך 10 דקות הם היו רתוקים לחלון והוא לא אמר להם אף מילה. זה לא לפי הסדר ולפי התקן. אז הוא ניגש אליי, למנהל, ואמר לו, אני מבקש שתוריד לי את מהמשכורת. מעלתי בתפקידי. לא יודע, 10 דקות, אולי, תוריד לי. אני כבר לא זוכר מה עשיתי, אם הורדתי או לא, אבל אני מרגיש שיש, אתה מחפש לדעת מה הוא מיוחד, אני מרגיש שיש פה בסיפור הזה תוכל למצוא משהו. טוב, אני אין לי הרבה רוח הקודש, אז חזרתי חזרה לאותו מורה, אמרת לו, המנהל סיפר לי עליך שאתה פעם ביקשת שיורידו לך מהמשכורת. אולי תוכל לעזור לי, הוא אומר, המנהל אומר שזה קשור לשאלה שאני שאלתי. יש משהו, ניסיתי להזכיר לו שזה לתועלת העולם, לתועלת הציבור, לתועלת המקשיבים בשיעור בתל אביב. זה תועלת, אולי תגיד... אז הוא אמר לי ככה, שהוא לא חשב על זה, באמת הוא לא חשב על זה, אבל עכשיו שהמנהל, שהוא ראש ישיבה חכם, הוא מקשר בין הסיפורים, אז אני יכול להוסיף לך, הוא עשה לי הוספה, הוא חיבר לי את הקצוות. אז הוא אמר לי דבר מדהים, ביום שאני קיבלתי את המשרה שלי בישיבה, אני קיבלתי על עצמי בהחלטה חזקה מאוד, כשאני מקבל החלטה, אני עומד בה. שאני לעולם לא אדרוש מהתלמידים מה שאני לא דורש מעצמי, או מה שאני לא עומד בו. ומכיוון שאני ראיתי אותם רצים אל החלונות, אני ברגע הראשון מיד רציתי לקפוץ ולהחזיר אותם, אבל רצה לי ההחלטה הזאת בראש, ושאלתי את עצמי בכנות, אם אני הייתי פה באולם לבד ולא היו רואים אותי, הייתי נשאר ליד השולחן ולומד, או הולך לחלון לראות מה קורה בחוץ. ואני ידעתי שאני הייתי הולך לחלון להסתכל מה קורה בחוץ. אז אמרתי, את זה אני לא יכול לדרוש מהם. אני לא הייתי עומד בזה, אני לא אדרוש את זה מהם. אז אני רוצה, זה הוא סיפר לי. אמרתי לו, אם ככה, אני חושב שקיבלתי את התשובה לשאלה. כי זה הסתדר לי מה שאנחנו לומדים היום. בחסידות כתוב.
הנושא הזה שהאדם לא אוהב את הגאוותן, שהאדם לא אוהב את השוויץ, שהאדם רוצה להרגיש מישהו כערכו, זה מה שקונה אותו, ואז מה? הוא נותן לו את הלב שלו. אני מוכן לבחור בך, אני מוכן לתת לך שאתה תהיה הראש, שאתה תהיה הבעל הבית עליי, כי אני יודע שאתה לא תעלה עליי עם הראש שלך, אתה לא, לא, לא תעלה, איך אומרים, לא תעשה את עצמך אליל עליי. הילדים הם עם נקי, הם מרגישים שהבן אדם הזה מרגיש שפל בעצמו. הוא מרגיש באיזשהו מקום שהוא לא ידרוש מהם מה שהוא לא ידרוש מהם, הוא לא אמר להם את זה, אבל הם מרגישים את זה. אז כיוון שכך, מילה שהוא אומר חשובה להם. הם נותנים את היצר הרע שלהם אליו. הם מוכנים לבטל את התאוות שלהם בגלל מילה שהוא אומר וכן הלאה. זה כלל של מלכות. הוא יורד לגובה העיניים. אתה יורד לגובה העיניים, והאנשים קולטים שגם אם הם יפקידו את הסודות שלהם בידיים שלך, יפקידו את ההחלטות האישיות, האינטימיות שלהם בידיים שלך, אתה לא תעלה. אם למשל, יש בן אדם שמספרים לו איזשהו סוד, הוא הולך הביתה, מספר לאשתו מה שהוא אמר, האנשים מרגישים שהוא לקח אותי, הוא עשה אותי מדגם. הוא לקח אותי, מחר אותי. זאת אומרת, הוא לא נמצא במצב שפל, הוא נמצא במצב גאוותן, הוא מרגיש, אני הגדול, ואני יעצתי, ואני עשיתי, ואני זה. לא מפקידים אצלו סודות. לא באים ונותנים לו את הלב. אני חושב שזה הכלל השני שלנו לשם טוב. שם טוב זה כאשר אנחנו מצליחים להעמיד את עצמנו בגובה האמיתי שלנו, להיות בענווה מתאימה, ואז אנחנו מקבלים את המנהיגות האמיתית. אז האנשים באמת מרגישים שהם מוכנים להפקיד את נשמתם ונפשם אצלנו. זה המודל המתוקן למנהיגות. אז דיברנו על הנקודה השנייה, ונעבור עכשיו לנקודה השלישית. במשך לפני כ-20 שנה, כ-20 שנה, זה קצת, כן, 20 שנה כמעט, למדתי בארצות הברית באיזו ישיבה, באיזה כפר, באיזה מקום. ושם הייתה ישיבה כפולה. ישיבה לתלמידים שתמיד היו דתיים, וישיבה לאנשים שרצו לטעום טעמה של תורה. היו מגיעים לישיבה הזאת מכל העולם. לפני 20 שנה, לפני שהאנשים החליטו שהם עוזבים את הצבא, הם עוזבים קודם כל להודו, אז נסעו לפעמים גם לטיולים לארצות הברית, ואני נתקל בבחור ישראלי, שמפקד לצה"ל שעבר, מפגש אותו ככה בירידה במדרגות, אנחנו שנינו דוברים עברית, אז אנחנו מרגישים ככה ביחד, בזה, ואז הוא שואל אותי אם אנחנו יכולים ללמוד ביחד, אז התחלנו לימוד משותף. ומאוד התחברנו, מאוד התקשרנו, והוא מאוד התחבר לעולם התורני, היהודי, החסידות, מאוד מאוד התחבר, עד שתוך כמה חודשים הוא אפילו התחיל לשמור תורה ומצוות, נניח תפילין וכן הלאה. עד היום אני מכיר אותו עד היום. הוא חזר לארץ, אני מכיר אותו. אנחנו אפילו נפגשים פעם אחת בשבוע באיזשהו שיעור, באיזה מקום שאני נמצא. ובאיזשהו שלב הוא פתח לי את הלב, אני זוכר את זה כמו אתמול, ככה אנחנו יושבים בישיבה של מה שנקרא של החוזרים בתשובה שהייתה שם, והוא פותח לי, הוא אומר, תשמע, אני מסתדר עם כל הדברים ביהדות, הכל מעורר אותי ומוצא מסילות בלבבי, חוץ מדבר אחד, התפילה. התפילה לא מדברת אליי. בכלל. שאלתי אותו למה. בחור פיקח, הוא אומר לי, אני הרגילו אותי כל החיים, אתה צריך להשתדל לעמוד בכוח עצמך, לעשות בשביל עצמך, לעבוד בשביל שיהיה לך. וזה מה שאני עושה עליהם. פה אני עומד לפני הקדוש ברוך. אני בחיים שלי לא ביקשתי מאף בן אדם כלום, כך הוא אומר לי.
לא ביקשתי מאף בן אדם כלום, אני כל דבר מתייגע בעצמי, ככה הרגילו אותי הורים שלי. ופתאום פה אני עומד 3 פעמים ביום, תפילת 18, ברך עלינו, רפאנו, אשיב השופטנו, אני לא בנוי לעמוד כמעט מסכן ולבקש כל הזמן. זה לא הסטייל שלי, זה לא המודל שלי, אה? לגיטימי, התחילה הזאת. כן, הוא התחנה חינוך טוב. הוא התחנה חינוך מעולה, לא להיות תלותי ולא... אבל זה לא שייך להתרוממות הנפש בתפילה והבקשה הזה. את צודקת, אבל שאלה. בכלל שני דברים. בסדר, איך אומרים? את מהירה, את מהירה דברים שהם נכונים, נכון? כי תפילה היא כל הנשמה. לא, זה תלוי לתפיסה של היררכיה. נכון, אבל אני מספר לכם עכשיו סיפור של מפקד בצה"ל, שבחודשים הראשונים שלו, ואיך אומרים, עושה היכרות עם התפילה והתפילין והשבת וכל הדברים האלו. וזה הכל נראה לו מאוד מאוד טוב, מאוד מאוד חיובי, והתפילה נראית לו זר, אז הוא עומד ושואל. מה עם החלק הראשון? אז אמרתי לו. לא, החלק הראשון... אתם כל כך נחמדים, אבל איך אומרים זה? זה לא נשמע טוב, אי אפשר להעביר מסר בצורה כזאת. זה הופך להיות כמו דינמיקה קבוצתית, זה לא שיעור, כן? אז טוב, כשיש שאלה פעם ב, והשאלה היא ממש ישירה לעניין, זה ממש טוב, אז זה אוספות וכולם נוספים. אתה בסדר, אבל איפה כולם, זה לא אתה. אז אני אומר, באיזשהו שלב אני שמעתי אותו. קודם כל למדתי להקשיב. כי כשאתה תוקף בן אדם מיד ואתה עונה לו מיד, הוא מרגיש שאתה לא הבנת אותו. אז קודם כל, אני שמעתי אותו. אתה גם מאבד אותו. כן, אני לא רציתי לעשות את זה. אני לא רציתי לעשות את זה. אז כיוון שכך, שתקתי בהתחלה ואחר כך באיזשהו מקום, התחלתי לדבר איתו על זה, האם הוא חושב שהאנשים הם מושלמים, שלא חסר להם שום דבר? הוא אומר לי, בהחלט לא, האדם הוא לא מושלם. ואחר כך גלגלתי את השיחה, אני אומר לכם את זה ממש בקצרה, גלגלתי את השיחה לזה שהאנשים משלימים אחד את השני. זאת אומרת, אני לא יכול להיות מושלם לבד, גם אם אני אשתדל ואני אעבוד קשה, אני לא יכול להיות מושלם, אבל אני צריך עזרה מהזולת להיות מושלם באיזשהו מקום. גם את זה הוא הביא, גם את זה הוא קיבל. אז אמרתי לו, אם כך, אתה באיזשהו מקום גם כן נהנה ממשהו שאחרים נותנים לך, ואתה לא לגמרי נקי, רק, אני לבד. מתברר שאתה לא יכול להיות לבד. אז גם את זה הוא קיבל באיזשהו מקום. ואז באתי ואמרתי לו דבר מאוד פשוט. כשקדוש ברוך הוא, האבא שבשמיים, אתה עומד לפניו, ואתה בעצם מבקש ממנו, מה אתה עושה כאן? אתה נותן הודעה ברורה, מה אני יכול ומה אני לא יכול. אבא, יש דברים שאני מסוגל להם, יש דברים שאני לא מסוגל להם. אמרו לי, מה התועלת בזה? אמרתי לו, כשאתה לא הגדרת לעצמך מה אתה מסוגל ומה אתה לא מסוגל, אתה לא מושלם. אתה לא מושלם. כשהאדם יודע למשל שדבר מסוים אני לא יכול, והוא פורח את אצבעותיו ואומר, אני לא, זה אני לא יכול, זה גם דרגה גבוהה. האדם יודע מה הוא יכול, ואת זה הוא מנסה להשתדל ולנסה לתקן. אבל יש בתוך האישיות שלנו, בתוך החיים שלנו, נקודות מסוימות שאנחנו לא יכולים עליהן. אין לנו אפשרות לתקן אותן בכוח עצמנו. נכון או לא? אומר לי, נכון. אמר לי, אז על אותם הנקודות הללו בא הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שתתפלל. התפילה היא לא הפירוש הוא, אני יכלתי לעשות את זה לבד, ואני בוחר שהקדוש ברוך הוא יעשה לי את זה, ואני אשאר בחיבוק ידיים. לא. התפילה היא זה שאני עשיתי כל מה שאני יכול. והגיע מצב מסוים שאני לא יכול, אז אני צועק לקדוש ברוך הוא, זה צורר שאני לא יכול לעמוד בו. אז הוא בא לי, למה זה חשוב? אמרתי לו, זה חשוב מאוד בשביל הענווה שלך. משום שהרבה פעמים קשה לנו להודות שבדבר מסוים אנחנו לא מסוגלים יותר. כאן אני לא מסוגל, אני מתפלל, אני צועק, כי את זה אני לא יכול להכיל. זה שאתה לא צועק על זה, זה בגלל שבסתר לבך יש לך איזושהי גאות פנימית שלא מאשרת לך להודות שאתה לא מסוגל לעשות דבר כזה.
ואז כשאתה לא מסוגל להודות לעצמך, אתה באיזשהו מקום חי בשקר. אתה חי אולי באיזשהו שלב אני אצליח, אולי אני יכול, אבל ישנם דברים שאתה לא יכול לפתור בעצמך. אז למה לא תודה עליהם, זה אני יכול וזה אני לא יכול? בצורה ברורה. אז את זה הוא קיבל. אמרתי לו, בקבלה כתוב, תפילה היא מלכות. מי שמסוגל לעמוד בפני האלוקים ולהגיד לאלוקים, הבנתי, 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 אני אעשה, אני אשתדל. אבל תדע לך, שכשאני אגיע לנקודה הזו, אני כבר לא אוכל את זה לעשות, אני מתפלל עליך שאתה תעשה את זה, זה האדם שאלוקים מפקיד בידיו מלכות. משום שאחרת הוא יכול לקחת את עצמו ואת כל העם שלו לדרעון. אם הוא חושב שכל הדברים הוא מסוגל לעשות, אין דבר כזה בחק הבריאה, בחק האנושות, אין דבר כזה שבן אדם יכול הכל לעשות. תמיד זה יישאר באיזשהו מקום, תמיד אלוקים ישאיר לאדם איזשהו מקום, משהו מסוים שאתה צריך להסתכל עם העיניים למעלה ולהגיד, תעזור לי, אני לא יכול לבד. ומי שאין לו את זה, לא מחובר אל האלוקים, כי בכל הדברים האחרים אתה באמת יכול להיות מחובר לעצמך. אלוקים רוצה שתפעל בכוח עצמך, הוא רוצה שתשתדל באישיות המטופחת שהוא נתן לך. אבל יש דברים מסוימים שאתה צריך להתקשר אליו, ואיפה זה? בדברים שאתה לא מסוגל. ופה אתה צריך להודות ולהרכין ראש ולהתפלל. אז בסופו של דבר הוא קיבל את הדברים, והוא, איך אומרים, נכנס לתוך התפילה גם כן כל הלב, לא רק הוא היה איש פנימי מאוד לשבחו יאמר. זה ספירת המלכות לפי המשמעות הזאת. אם אנחנו רוצים שיהיה לנו שם טוב, אנחנו אסור לנו להיות אלוקיסטים. מה זה אלוקיסט? שהוא לא נותן לעצמו הרגשה שיש משהו שהוא לא יכול. הוא לא מודה, אפילו לעצמו, בינו ובין עצמו, שאני לא יכול את זה לעשות. ברגע שאנחנו נהיה אנושיים, הכתרנו את הקדוש ברוך הוא לאלוקים. ברגע שאלוקים יהיה אלוקים, הוא ישפיע עלינו. אבל כל זמן שאנחנו בהנהגה שלנו ניתן לו הרגשה שיש לו סקנד דרייבר פה בעולם, שיש לו מחליפים, איך אומרים? אפילו בדקות, שמור אותי מאוהביי, משונאיי אשמר לבדי, זה גם בדקות משהו לא תקין. האדם צריך להכניס באיזשהו מקום, אנחנו יכולים להישמר מכל האויבים שלנו לבד? אוי ואבוי אם אנחנו נצטרך להישמר מהאויבים שלנו לבד. אוי ואבוי. אוי ואבוי למצב כזה. אנחנו חייבים, אלוקים אומר, אתה אמרת שעם האויבים שלך אתה תישמר לבד? אז אני הולך, אני אשב בצד, אני רוצה לראות איך אתה מסתדר. נקודה חשובה מאוד לזה שלנו יהיה שם טוב בעולם. שם טוב זה רק כוח אינסופי. אין יכולת לאדם ליצור לעצמו שם טוב לולא שאלוקים יעזור לו. שם טוב כאשר האדם מתחבר למלכות, ומתחברים למלכות באמצעות התפילה, ותפילה זה כשאני אומר כבר די, אני לא יכול. אני לא יכול, את זה אני לא יכול. אני סימנתי מה אני יכול, ואני סימנתי מה אני לא יכול. מה שאין כן כשאנחנו לא סימנו, אז הנקידה מאוד מאוד משמעותית, שאנחנו בתוך הלב שלנו, בתוך הפנימיות שלנו, נוכל למדוד מה כן ומה לא. זה לא קל, זה לא פשוט. וכאן אני רוצה, בדרך אגב, בסוגריים, להתייחס ל... אני קורא לזה עלילת דם. לטענה שיהודים הלכו להיהרג בשואה כצון לטבח. זאת אומרת, צמד מילים האלה, כצון לטבח. אני טוען שזה הכל נובע מתוך הסתכלות שלנו על מבט שהיה שם, כשלא היינו שם. וכשאתה נמצא כאן ואתה מנסה לעשות ספקולציות על מה שהיה שם, אתה מתרגם את הדברים לפי ראות עיניך היום. אתה לא עומד ביושר ואומר, אלוקים, מה שהיה שם אני לא לגמרי מבין. זה לא עמד בה.
עכשיו, למה אני אומר את זה? מכיוון שכשאתה קורא את הספרות האותנטית על השואה, אתה יודע איזה מערכת הטעיה איומה ונוראה עשו הגרמנים. חלק מהטקטיקה שלהם זה הייתה מערכת הטעיה של שקר. אני רוצה להקריא בפניכם ציטוט מתוך ספר, רק כדי שנבין את העניין, מתוך ספר שכתבו מפקדים נאצים, ימח שמם, שהיו באושוויץ. הם כתבו ספר שנקרא ביידיש אושוויץ אין דר אויגן פון דר אס אס, אושוויץ בעיניים של האס אס. ואני מצטט לכם בתרגום מה הם כותבים. יש פה איזה שהם מוספות מילוליות סתם, אבל מבחינה רעיונית הוא נמצא פה בו. תנסו לחשוב על מה, איך הם מתארים אם אנחנו היינו עומדים בסיפור כמו שהם מתארים אותו. בתאריך 24 לחודש אוקטובר שנת 1943, הגיע טרנספורט של 1,700 יהודים מכל מיני ארצות ממחנה ברגן בלזן. בעת הנסיעה שיקרו להם הגרמנים, אני הוספתי הארורים, ואמרו כי הם נוסעים מן המחנה הזה שהגיעו עכשיו לשוויצריה. אבל שקר אין לו רגליים. ומיד בשעה שירדו מהקרונות, זה יומן של הנאצים, מיד בשעה שירדו מהקרונות, נודעה להם האמת, המרה. ואחת הנשים התנפלה על חייל האס-אס וצעקה עליו, שקרנים גרמנים, למה רימיתם אותם? הוציאה את האקדח של איש האס-אס מידו וירתה בו למוות. וכך ירתה גם בשני, הוא פצעה אותו. יתר אנשים התנפלו בצעקות, שקרנים, אתם גרמנים ארורים, הבאתם אותנו להריגה במקום הארור הזה. ויקו את הגרמנים השומרים, אבל בידיים ריקות, להם לא היה כלי נשק. אחרי שהגיע תגבורת של חיילי האס-אס, ירו ביהודים, זרקו רימונים, הפציצו את הקהל, ואת יתר הנשארים הובילו לתאי הגזים, ולמשרפות הקומיטוריום מספר 2. אנחנו יכולים לדמיין לעצמנו משהו כזה? מישהו קרא פעם על חטיפות מטוס שנעשו באמצעות סכין? באמצעות רובה פשוט? צעצוע. ברור, צעצוע. למה לא כולם קמו ועלו עליו ככה? למה? התשובה היא שכשאתה נמצא באותה סיטואציה, הדברים נראים אחרת. מי מאיתנו הייתה מסוגלת לקפוץ על גרמני אס-אס, לחטוף לו את האקדח ולהרוג אותו, ואני מאמין שאותה אישה לא הייתה בצהל ולא התאמנה במטווח. מי מאיתנו היה מסוגל לעשות את זה? אבל אנחנו נעמוד כאן, איך אומרים? ונגיד כצון לטבח. זה בדיוק מה שחז"ל באו ואמרו לנו, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. מקווה שלא נגיע למקומות כאלה. לא, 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 אני משהו עמוק רוצה להגיד. עד שתגיע למקומו, מה זה נקרא המלכות האמיתית? המלכות האמיתית של השם טוב, וזה נוגע אלינו היום גם, כן? שכשעומד לפנינו אדם, איש, אישה, גבר, עיוורת, ילד, ילדה, אנחנו מסוגלים להיכנס לתוך הראש שלו ולהבין מה עובר עליו. אני לא הייתי בבית שלו עם ההורים שלו, אני לא יודע באיזה צורת חיים הוא חי, אבל אני מסוגל להיכנס לשם. וזה נקרא שאני לא אומר עליו כצון לטבח. כשאני עומד ואני עושה פסק על בן אדם, הוא לא מוצלח, אם הוא היה עושה ככה הוא היה מצליח, אם היה ככה. זה נובע בגלל שאני לא מתרגם נכון לא את ההצלחות שלי, ולא מה שאני קיבלתי, ולא את העוצמות שיש לי, ולא את המשפחה שיש לי, ואני חושב שכל מה שיש לי היה לאחרים, ואני בא אליהם בטענות, מכיוון שלכם היה, למה לא עשית ככה? ולמה עשית ככה? גיבורים, גיבורים גדולים. מתי הפסיקו עם הקצון לטבח? אתם יודעים מתי הפסיקו? קצת, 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 אחרי מבצע אנטבה. אנשים, יוצאי צבא, חזקים, היו יכולים בקלות. פתאום גילו שזה לא בכזה קלות. תנסה להיכנס לראש של בן אדם בצד השני, וזה העבודה שלנו כשאנחנו רוצים שם טוב, אומר שלמה בן אדם. תפילה.
תפילה זה שאני בא ואומר, אלוקים, אני לא מבין הכל. אני מרים ידיים, אני לא קולט לגמרי את זה שעומד מולי, תעזור לי לקלוט אותו, אני מתרגם אותו, אני מרגישה שאני לא מתרגמת אותה כמו שצריך, אני לא עברתי מה שהיא עברה, אני לא זה... כאן, הרמת הידיים הזאת, תעניק לנו את היכולת באמת להבין. ההכנעה הזאת תעניק לנו את היכולת באמת להבין את האדם שעומד מולנו, וזו נקראת תפילה. תפילה, אני לא יכול יותר. אני לא יכול יותר, זה לא הפירוש שאני נמצא באיזשהו מכות שחלילה מישהו מרביץ לי. אני לא יכול יותר, אני לא מבין את זה. אני לא הייתי שם. אני לא קולט את זה. אני לא נמצא בסרט הזה, לא הייתי שם אף פעם. אלוקים, תעזור לי. אני לא מבין את זה ואני רוצה לעזור, ואין לי איך לעזור. אין לי את הכלים. אני לא יכול להיות... אני עברתי את החיים שלי, את המסלול שלי, לא עברתי מסלול של מישהו אחר, אז אני לא מסוגל את זה לקלוט ב-100%. זה כלל מאוד מאוד חשוב. בתוך החיים היומיומיים שלנו, זה כלל מאוד מאוד מהותי. לכן אי אפשר להגיע לשם טוב בלי שתהיה לך תפילה. תפילה זה פירושו הודעה באפסיותך, שבנקודה מסוימת אתה כבר לא מבין, את כבר לא מבינה, וצריכה עזרה מאלוקים שיעזור לך להבין ולהפנים. אנחנו בפרשת השבוע נמצאים בפרשת ויצא. במדרש כתוב, אברהם אבינו יצא ממנו ישמעאל. מה? לא משהו. יצחק אבינו יצא ממנו עשיו, גם כן לא משהו. או יעקב, הוא האבא, בחיר האבות הוא נקרא, בחיר האבות. אם אני מדבר בטרמינולוגיה של השיעור שלנו, מי הוא האבא שיש לו שם טוב, שם הכי טוב? יעקב אבינו. הוא האבא שיש לו שם הכי טוב. יעקב אבינו, אנחנו רוצים לדעת איך זכית לשם הכי טוב. יש כל מיני דברים שאנחנו לא מבינים. ואני רוצה להתייחס לנקודה אחת שגם ניתן לנו טיפ נוסף, איך עושים שם טוב. יעקב אבינו התחתן באיזה גיל? 84. טוב, זה היה מתאים לימים ההם. רש"י מביא את זה, כן. התחתן בגיל 84. רוצה להיות מבוגר? הראשונה. יעקב אבינו אומר ללבן, ויאמר יעקב אל לבן, אעבודך אבא את אשתי, ואבוא אליה כי מלאו ימיי. יעקב אבינו בא ללבן ואומר לו, אני כבר בן 84, עבדתי 7 שנים בצאן שלך ברחל, תתן לי את אשתי. אבל תראו באיזה ניסוח. אבא את אשתי כי מלאו ימיי ואבוא אליה. מישהו מכם שמע פעם בחור מדבר ככה היום? בחור ישיבה. עזוב בחור ישיבה, בחור לא ישיבה. מישהו מדבר בסגנון כזה, בא לאבא של הקלה, יאללה. בסגנון כזה, ככה מדבר. רש"י עומד מיד על כך שזה ביטוי מאוד מאוד מוגזם. בלשון של רש"י, והלא קל שבקלים אינו אומר כן. אף אחד לא מדבר ככה. למה אני נחשב לי לא טוב? אבא את אשתי ואבוא אליה. זה לא מדברים. זה לא דבר שמעלים אותו ככה עוד לאבא של הקלה. כן? ורש"י עונה על השאלה הזאת. אולי זה היה השפה שמתאימה ל... אם אני אומר לך שרש"י שאל את השאלה, כנראה שזה לא הייתה השפה. אפילו קל שבקלים לא אומר ככה. עונה רש"י, אלא להוליד תולדות אמר כך. הוא התכוון רק בשביל ילדים, אז בשביל זה זה היה, הוא מצא את הביטוי הזה. שואל הרבי בליקוטי שיחות, אבל גם אם אתה רוצה לדבר בשביל ילדים, אז זה לא צנוע ככה לדבר, זה לא ביטוי, זה ככה לא מתבצעים. אז הרבי מחדש שיעקב אבינו עמד בדרגה רוחנית גבוהה, כמו של אדם הראשון קודם החטא, ששם לא היה להם את הבושה הזאת, הם הרי הלכו ללא בגדים, לא הייתה להם את הבושה, והוא הגיע לדרגה של קודם החטא, וכיוון שכך אצלו זה לא עמד, לא עמד כאן בשאלה. מה אני למדתי מהקטע הזה? יכול להיות שאתה אומר כל מיני משפטים, או מתנהג בכל מיני הנהגות,
שהן לא נראות למישהו. לא מקובלות. ולא מקובלות. אבל אם אתה תעשה את מה שאתה עשית לשם שמיים, אתה תעשה את זה רק למען המטרה, למען העניין, אז כל הרושם הלא טוב ימחק. ימחלו לך. כשאנחנו מדברים על יעקב אבינו כבחיר האבות, על אברהם מה אומרים? שהוא לא ידע איך שרה נראית בכלל. ואף על פי כן לא אומרים שהוא בחיר האבות. לא אומרים שיש לו את השם הכי טוב. יעקב אבינו אומרים שהוא פגש את רחל בחיבוקים ונשיקות. וזה לא היה מקובל גם בין הגויים של הימים ההם. ועד כדי כך שכתוב שכשהרועים ראו אותו, זה היה נראה להם מוזר, הרועים הגויים של חרן שראו אותו, בואו תראו איפה אנחנו ואיפה הם, לעומת איפה השתנו הדורות. דברים כאלה לא השאירו לרחוב, זה לא היה ברחוב, והיה נראה להם מוזר מה שהוא עושה. ולכן יעקב היה צריך לעשות על זה איזשהו תיקון, לא ניכנס לזה עכשיו. ויעקב אבינו אחר כך מתחתן לא עם אחת, עם ארבע. אנחנו לא שמענו על אברהם אבינו שנשא ארבע. שתי אחיות. והיו שם שתי אחיות. שפחות. ואחר כך היה גם כן את העניין שהוא גונב את הבחורה לעשיו. ואחר כך אנחנו מוצא את הקטע הזה שהוא בא ואומר, יאללה, תביא את האישה, יאללה. בסגנון כזה. ואחרי הכל הוא נקרא בחיר האבות בגלל דבר אחד, שהוא ידע להגיד את האמת כמו שהיא, כמו שהוא חש אותה, אבל לא היה לו שום עכשיו עזרה במה שהוא אמר. היה כמו שאומרים, לשם שמיים נקי, אז זה התקבל, זה עבר. הוא נשאר עם השם הטוב, וזה מסר אלינו. אם אני לוקח למשל בשביל שאלה פשוטה, יש פסוק במלאכי, וישיב לב אבות על בנים. אתם יודעים כמה דברים ההורים, אבא ואמא, עושים בשביל הילדים שלהם, אפילו שההורים עצמם בכלל לא אוחזים באותה דרגה? כמה ילדים חזרו, כמה הורים חזרו בתשובה מזה שהבת חזרה מהגן ואמרה שהיא רוצה שאמא תדליק נרות? ילדה בת 5. ההורים עושים הרבה דברים בשביל הילדים שלהם, והילדים מושכים אותם אחריהם. אתם יודעים, בארצות הברית, מאוד מקובל, בעוד מדינות, פה מנסים את זה בקטנה, אבל שם מקובל, עיר הילדים, מדינת הילדים. ואז נותנים לילדים שם לנסוע במכוניות קטנות, ונותנים להם לנהל כל מיני מסעדות, ובתי חולים, ומשטרה, וכספומט, ובנקים, והם מאיישים את העיר הזאת. והם קונים ומכינים ומבשלים. אנחנו לא מכירים את זה פה בגדול, אבל בחוץ לארץ זה ממש עסק מצליח. עיר שלמה עם כל האביזרים שצריכים בשביל עיר, רק בשביל ילדים. הפסיכולוגים עלו על זה שיש ילדים שבאו מבתים קשים, שיש להם הרגלים מגונים בבית, הרגלי אכילה מגונים, ואחר כך הרגלים של חוסר עבודה כבר 4 דורות. 4 דורות, האבא והסבא והאבא של הסבא הם סקשן 8, כמו שאומרים, הם נמצאים מובטלים, מקבלים מהמדינה את הכספים שלהם, והילד גדל בתוך בית כזה. ובאמצעות עיר הילדים מוצאים אותם, נותנים לילדים לעבוד שם, קבעים וכל מיני כאלה, ומשלמים להם על זה. אז הם לומדים ליהנות מרווח שאני השקעתי, הם חוזרים הביתה ומשנים את ההורים שלהם. אני שואל שאלה פשוטה, איך קורה שאבא שראה סבא, שרק שותה ומשתכר ושחול בבית ומרביץ לאמא וזה הכל? איך קורה שהוא משתנה בסופו של דבר בגלל הילד? יש לי הסבר אחד. הילד, מה שהוא אומר, הוא אומר ללא פניות. ללא פניות זה נקרא בתמימות, בתואר, בתום לב. כשאותה ילדה באה הביתה והיא אומרת, אמא תדליקי נרות שבת, זה יוצא כל כך מתוק, זה יוצא כל כך עדין, זה יוצא כל כך פשוט, ללא שום אינטרסים, ללא שום כוונות. לאמא אין רגע אחד של מחשבה, היא רוצה להחזיר אותי בתשובה. אז בגלל זה בסוף היא חוזרת בתשובה. והשיב לבבות על בנים. ככה זה עובד.
ברגע שאנחנו רוצים להעביר איזשהו מסר, אנחנו רוצים לשמור שם טוב לעצמנו, מה עשה ליעקב את השם טוב? התמימות. יעקב אבינו זה מידת התמימות. נכון שהוא אמר אבא את אשתי ואבו אליה, זה היה ביטוי לא מקובל, אבל זה בא בתמימות. אז התמימות הזאת היא כבשה, כבשה את לבן, כבשה אותנו. עד היום הזה אנחנו מסתכלים עליו כבקיר האבות. כשאתם רוצים לכבוש מישהו עם השם הטוב שלכם, התום הזה, היושר הזה, הנקיות הזאת, שאתם מעבירים איזשהו מסר מכל הלב, זה מה שכובש, זה מה שקונה. זה מה שמשאיר לכם שם טוב, גם אם פה ושם עשיתם טעויות, ואין מי שלא עושה טעויות בעולם. אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, אז כל אדם באיזשהו מקום עושה טעויות. אבל איך אני מעובר את החיים עם הטעויות ונשאר חי ולא סנוי? זה כאשר אתה עושה ומרגישים שמה שאתה עשית, אתה עשית מכל הלב ולא התכוונת להכפיש מישהו, לבטל מישהו, להוריד מישהו, אלא כי באמת ככה חשבת, מוכלים לך, זה עובר. אפילו אם כעסו עליך בהתחלה, זה עובר. מרגישים שיש פה משהו פנימי עמוק מעבר לצד של הטעות החיצוני. ואני חוזר חזרה לפסוק של שלמה, ובזה אני מסיים. שלמה המלך אומר, טוב שם טוב משמן טוב. טוב שם טוב משמן טוב. כמה זמן אנחנו בשיעור כבר? שעה ועשר דקות. טוב שם משמן טוב. ויום המוות מיום היוולדו. מפרש אחד מגדולי בעלי החקירה בעם ישראל. רבי יוסף אלבו בספר העיקרים מסביר שלמה טוב יום המוות מיום היוולדו? כי ביום היוולדו האדם עדיין לא מיצה את עצמו. יום המוות האדם, אני הוצאתי את הכוחות שלי מן הכוח אל הפועל. התפקיד שלנו בעולם, של כל אחד ואחד, זה למצות את הכוחות שלו מההתחלה עד הסוף. ולעבור את העולם הזה ולמצות את הכוחות מהאלף ועד טוב, מעל ועטף אי אפשר בצורה מוצלחת בלי שם טוב. אז יש לנו את הנקודות הללו שדיברנו, איך אתה מתחבר אל המלכות, איך אתה מתחבר, הבחינה הראשונה זה היכולת שלך לרדת אל העם, לרדת אל הפשוטים ועל ידי זה לקנות לך שם טוב. איך אתה מסוגל להיות בשם טוב ללא גאווה, מתוך האהבה של הענווה, לקלוט את התלמיד כמו שהוא, את האדם שעומד לפניך כמו שהוא, ואיך אתה מסוגל להודות בחולשות שלך, את זה אני לא יכול ואני זקוק לקדוש ברוך הוא שיתפלל, שיסדר, שיעשה. והנקודה האחרונה הזאת היא כאשר האדם מסוגל גם כן לעשות את מה שהוא עושה בתמימות, בנקיות פנימית, ללא פניות. כל אלו, ארבעת הנקודות הללו, יוצרים את האדם עם השם הטוב בעולם. ככל שהשם שלך הוא יותר טוב, ככה אתה משפיע יותר טוב על אחרים. ככה אתה מסוגל לרכוש לבבות של אחרים יותר, וככה אתה נשאר גם כן עם טעם טוב שרוצים לחכות אותך ואת המעשים שלך. אז זה, איך אומרים, טוב עוד בחיים, לא צריך לחכות ליום ומוות. צריך לעשות בחיים, את השם הטוב עושים בחיים. ועל ידי זה שאנחנו משתדלים להשפיע את הטוב, אנחנו הופכים להיות שמן, שמן מפעפע בכל דבר. אנחנו בעצם מורידים את הנצחיות האלוקית שיש בנו, שתרד בסופו של דבר גם לגוף, בתוך חיים נצחיים, בנשמה בגוף, בביאת משיח צדקנו. אני רק רוצה, מכיוון שאנחנו נמצאים היום בדיוק בהשגחה פרטית, נמצאים היום שאנחנו סיימנו, הנה, אנחנו סיימנו היום, חסידי חב"ד, יש להם הוראה מהרבי ללמוד את ספר הרמב״ם, ואנחנו בהשגחה פרטית מסיימים היום את כל ספר הרמב״ם. אני רוצה להקריא לכם את המשפט האחרון, משום שזה ממש שייך למה שלמדנו.
אפשר קצת לסגור את הדלת. ובאותו הזמן, הוא מדבר על ביאת משיח, ובאותו הזמן לא יהיה שם, לא רעב, לא מלחמה ולא קנאה, ולא תחרות, שהטובה תהיה מושפעת הרבה בכל המעדנים מצויים כעפר, ולא יהיה עשה כל העולם אלא לדעת את השם בלבד. לפיכך יהיו ישראל חכמים גדולים ויודעים דברים מסתומים, וישיגו דעת בוראם כפי כוח האדם, שנאמר כי מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. מה העבודה שלנו? להגיע לימות המשיח. איך מגיעים לימות המשיח? על זה שמכניסים את ימות המשיח בחיים האישיים שלנו. איך מכניסים אותם, את ימות המשיח, בחיים האישיים שלנו? על ידי אותה בחינה של שרת הגאווה והכניסה לתוך נפש הזולת, האכפתיות של הזולת, וכל המסר הוא מסר חיובי אחד על השני, אז באופן טבעי אנחנו בעצם חיים חיים גאולה עוד לפני שהגאווה, ובזה התנועת נפש הזאת בעצם מביאה את הגאולה. השם יעזור לכולנו, שנוכל, שלכולנו יהיה שם טוב, ולכולנו יהיה השפעה טובה עם השם הטוב הזה, וככה אנחנו שורפים את הקירות של הגלות ומביאים את הגאולה.